וואי, זה עונה פשוט קורעת מצחוק. באמת, היה לי סופר כיף לראות את כולם ואיך זה יצא, וזה ריגש אותי מאוד. האמת שקיבלתי על העונה הזאת המון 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 תגובות, וזו עונה שלישית, אז כאילו זה מפתיע שיש לזה עדיין כל כך הרבה הדים, וזה ממש מגניב מאוד, זה כיף. התגובה של יואו, איזה מטומטם אתה, ממשיכה ללוות אותי עוד 3 שנים. עונה מצוינת, אני צופה תמיד בכל פרק. אני זוכרת כל התסרטים מאז החופש הגדול. בסוף העונה, נירית בהיריון, למה אתם מצפים, בן או בת? תאומים. אנחנו יודעים את מי נעיילות? אחות. קטנה. בן. אחות. אחות. מי, בגיל הזה לא מבדילים כל כך. אפשר לקרוא לה שירה. יש יותר מדי ילדים בבית, מישהו צריך לצאת. הגדול אמור לצאת מזמן, נכון? די כבר, הם עוד רגע כבר באמת מתחתים, אנחנו סבא וסבתא עוד שנייה. הגדול שלך בן 30, הוא עוד יוצא מהבית. אורי, בדוק זה יקרה ראשון, ודניאל הבן יישאר בבית כל החיים, ודניאל הבת, אולי תעבור לגור עם רוי. רוב הסיכויים שנועם עכשיו יקנה בזה שהוא עכשיו לא הילד הקטן, והוא לא מרכז העניינים, זה עומד להיות מאוד צפוף. דניאל הבן קיבס אוגר. היה. הוא לא חיבס אותו, הוא שם אותו במייבש. נכון, הוא חיבס אותו כי הוא חיכה לו למטה שעה. הוא קיבס, הוא לא ייבש. הוא שם את האוגרים במייבש כדי להכין צ'ינצ'ילות. תמר נלצה לאכול בשר. לא. לא, לא פתאום. לא היה. מיקי נחתך באף מהמכשיר להסרת שיער. לא. לא היה. לא היה. כן, אבל לא כאילו נחתך באף. כן, אתה זוכר את זה בקטע הזה? כן. הוא נחתך מפנים. דניאל הבת אפשרה למיקי לעקוב אחריה באינסטגרם. כן. היה. לא היה. נכון. אורי נשאל במבחן במדעי. היה. כן. שקר, זה היה רק תרמית. זה התירוץ שלך, שאתה נתת לא, הוא לא באמת נכשל. הוא רק אמר שהוא נכשל, אבל הוא לא באמת נכשל.